מדהים. מרגישים טוב שזה סופרב. בוקר טוב לכם, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו פה עד השעה 10:30 בדיוק. בדיוק, נכון. שים לב לעניין הבא. קרן אדמונד דה רוטשילד הכריזה לפני כמה ימים על המיזמים הזוכים בתוכנית של המענק משלים שהושקע ביוני 2018. נזכיר, זה היה בגובה של מיליון דולר. הרבה כסף. הרבה מאוד כסף. ואחד הזוכים הוא מיזם מקס, שזו בעצם חממה טכנולוגית שמשלבת בין תלמידי תיכון לבין סטודנטים ובוגרים ממוסדות אקדמיים, שיוצרים ביחד פרויקטים טכנולוגיים עם ערך מוסף חברתי. אז הפרויקט הספציפי... בוא, נשאיר משהו לרעיון אולי, לא נספר גם מה יהיה בזה. אפשר ישר להציג אותם, אני חושב. קדימה. לא, בבקשה. בסדר. טוב, גולן רומנו היא מנהלת קהילת מקס, ותומר קליינפלד הוא בן 17.5, הוא משתתף במיזם מקס, בוקר טוב לכם. ונשים מצלמה על היד שלך. ניב, סתם לי את הפה. סליחה. לא, אני מפרגנת, בשביל שבאמת הדברים ידברו בעד עצמם. כמו הדבר שיש לך על היד, זה נראה כמו יד ביונית, כזה סטיב אוסטין, אבל זה לא. הוא לא יודע מזה. אז זאת בעצם כפפה שאמורה לתרגם את שפת הסימנים לדיבור באמצעות האפליקציה שאני מחזיק ביד. איך זה הולך לעבוד? תסביר לי מה... אז יש כאן מספר חייסנים, חייסני כיפוף וחייסני תאוצה, שמודדים את תנועת כף היד. יש איזשהו תהליך עיבוד של אלגוריתם שבנינו, ובסופו של דבר המידע עובר לאפליקציה שהופכת את הקוד לדיבור. זה מקסים, זה עדיין רק, איך זה נקרא, מודל או שלב ה... זה רק, כרגע זה אב טיפוס. אב טיפוס. בתנאים מתקדמים, יש כבר ממשק שהוא די בנוי, יש כפפה שהיא די מוכנה. נשאר לנו עוד תהליכים טכניים, אבל... כסף יש עכשיו לקדם את זה, נכון? גולן, איך זה עובד? כי זה מקסים, הלוואי וזה... אז בעצם אני קצת אספר על תוכנית מקס. תוכנית מקס היא רוצה להעצים תלמידי תיכון בכיתות טכנולוגיות. כיתה י"ב, במטרה בעצם להביא את הפרויקטים לבגרות לעולם האמיתי. ואנחנו עושים את זה בצורה מאוד מיוחדת. אנחנו לוקחים סטודנטים ליזמות ושיווק ומעצבים, וביחד אנחנו עוצרים קבוצות עבודה רב-תחומיות, שהם בעצם עובדים כמו מיני סטארט-אפים. יש לנו השנה 45 פרויקטים טכנולוגיים, אנחנו עובדים בשמונה בתי ספר, שבעצם קרן רוטשילד נתנה לנו את ההזדמנות עכשיו להרחיב את הפעילות שלנו לעוד בתי ספר. אנחנו עובדים על פרויקטים טכנולוגיים עם באמת איזושהי אוריינטציה חברתית, כמו שאתם יכולים לראות את הפרויקט הזה. השנה אנחנו עשינו גם שיתוף פעולה עם עמותות. כאילו הרעיון בעצם מאחורי הכפפה, אני פשוט רוצה שנייה להבין, זה לחסוך מהם את הלימודים לקרוא את הכתב ברייל בעצם? כאילו עיוור יכול להכניס... אז תסביר. המטרה היא בעצם, יש 5% מהאוכלוסייה, היא דוברת שפת הסימנים. אבל כל שר האוכלוסייה אין לה כמעט באף אחד ידע בשפת סימנים. הם מרגישים עבודים לחלוטין שהם צריכים... הביצה הקטנה הזו שמתרגמת אותנו לפעמים, אז זה שפת סימנים שאנחנו... נכון. זה הכוונה. אוקיי. מאיפה הרעיון דווקא ללכת על כפפה כזו? אני חושב שתמיד עניין אותי כל העניין החברתי. זה משהו שתמיד חינכו אותי אליו, וזה בא משם. והטכנולוגיה? הטכנולוגיה, אני לומד במגמה בבית ספר. אני לומד בתיכון מטרוס, במגמה מדעית הנדסית. ואני חושב שזה בא משם, כל החינוך הטכנולוגי וכל המטרה הזאת. זה חלק מהמגמה שלנו, אנחנו מקבלים על זה 5 יחידות. עבדתם על זה וגם בשעות אחר הצהריים? בציון 100 זה בטוח, לא? אצלנו, כן, אנחנו נתנו 100, אתם עובדים על זה גם בשעות אחר הצהריים? כלומר, ככה מסביב לשעון? תביא, במקום לשחק ברול סטארס, תעשה כאילו אתה יודע מה זה. כן, כן. באמת, אתה, כאילו, יש, זה לא מובן מאליו שלא משחקים עם החבר'ה והכל ועובדים על משהו למען הקהילה. זה פרויקט קבוצתי, אז עם החבר'ה. וכן, זה חלק ממה שהתחנכנו עליו. אם זה מצליח, וזה הופך להיות, לא יודע, אימפריה כלכלית, יש לך מניות, אתה הולך לעשות אקזיט, מה קורה פה? אז בעצם תוכנית מקס תפרה הסכמים משפטיים לכל הדבר הזה, כדי כן לתת לתלמידים ולכל הצוות, שזה גם המעצב וגם הסטודנט שעושה את המחקר שוק, וגם את הפיתוח העסקי של כל המוצרים. תפרנו את זה במסגרת משפטית, ואנחנו בעצם רוצים שכל המוצרים האלה יימכרו, גם כדי לתת באמת את האימפקט האמיתי לעולם. איזה עוד פרויקטים יש? איזה עוד דברים מעניינים יש? יש עוד פרויקטים מעניינים, פרויקט לדוגמה עם עמותת בית מיכה, שעשינו, זה היה הפיילוט הראשון שלנו, שאנחנו הבנו שאנחנו יכולים לעשות פרויקטים ולתת אותם. זה פרויקט של שמיעה סביבתית. בעצם אנחנו משנים את כל העולם של הטיפול, שהיום קורה
באופן פרונטלי בין קלינאית התקשורת לבין התלמידים. קלינאית התקשורת בעצם מדברת עם הילד, אבל אין אופציה לבדוק מה קורה מהשמיעה הצידית. והיום ילד, לדוגמה, שהולך ברחוב ולא יודע להבין ולהבחין מאיפה באים האופניים, זה אתגר. ולכן מה שאנחנו בנינו זה בעצם חדר טיפולים אינטראקטיבי שיש בו שלושה רמקולים. קלינאית התקשורת באפליקציה מתכננת את הטיפול. יש מסך שרץ ומדמה את הסביבה החיצונית, ובהתאם לצילים שהוא שומע, קלינאית יכולה לראות לאיזה צד הוא הסתכל, ובהתאם יגירו לאופניים. גם זה הייתי נותן 100 בבגרות. כן, תקשיב, זה דברים שהופכים את הקלים יותר. אז אנחנו תפרנו את זה ווין ווין לכולם. זאת אומרת, גם דולר זה יפה, סכום יפה. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. אולי לא מספיק, אבל זה הרבה כסף והמון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. יום שלישי, בלי אבי קורניק, אי אפשר ללכת הביתה. מה, הפתענו אותך? היית מרוכז בפרויקטים. הייתי מרוכז, אני מרגיש שאני יושב פה ליד העתיד, לא פחות. זה נכון, אבל זה נכון. ותשמור על הזכויות שלך, אם פתאום זה יהיה דבר ממש... אנחנו גם מגנים עליו. מצליח. כן? כן. אוקיי.